מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון של בול סטארס. וחברים, היום אני הולך להשיג את הלג'נדרי. שנייה, אני כבר חוזר אליי. חברים, בעצם קרו, והיום נשיג אותו. יש לנו תיבה ששמרתי לסרטון, אז יאללה. חברים, קרו. בלי זה, יאללה. עכשיו מי לבחור? זה באמת בחירה, נראה לי ריקו. לבינתיים. טוב חברים. בואו. רגע, זהו. בואו. לפני זה תירשמו לערוץ. זה לא המשתמש שלי, עשיתי על זה הרבה סרטונים, אבל זה לא המשתמש שלי. גם בלי קול עשיתי את הסרטונים האלה, כי לא לחצתי על משהו נכון בסרטונים, אז תירשמו לערוץ. ובואו נפתח את התיבה. בואו נראה מה יצא. סיכה של אמבר. קרו. זהו, זה מה שאפשר לקרוא. טוב, כמובן שנתחיל משחק איתו. יש לי חינם. אבל יש פה חינמים. טוב, קיצור אין כלום, סתם. מראים חינם. טוב, יאללה, בוא נתחיל משחק איתו. חברים, נו, רק שתדעו שנעלם מהטלפון, אז אני פחות מעלה סרטונים. גם בטעות בלי קול העליתי סרטונים, אני לא יודע איך זה קרה לי. בלי קול, פשוט שכחתי ללחוץ על איזה כפתור כל הזמן. לא ניסיתי כפתורים אחרים, אז עכשיו שאני מצאתי עם קול, תירשמו לערוץ כדי לעזור לי. בטח אתם אומרים, אתה נראה גרוע עם קרו, יש לך אותו, כי הוא בקושי משופר פה, אבל נסתדר איתו, מה נגיד לכם. חברים, גם הסרטון שהעליתי לפני כמה דקות ביוטיוב זה גם, הייתה לי איזה בעיה שסידרו לי אותה עכשיו בטלפון. עכשיו אני עושה בטלפון אחר. זה הריגה. אז גם תצפו בכל הסרטונים, גם אם עם קול. אני מצטער ממש, רק רציתי לעלות לכם אותה. לא הייתי מה, הייתי סתם מחק. מה נעשה איתו? גם משחק בכדורגל. קצת. נגיד לכם למה המשתמש הזה גם עקף אותי בלג'נדרים ושלח שלי, כפי שאתם רואים קוראים לו אימון. להגיד לכם למה? כי הוא פוקסיונר בתיבות, יצא לו באגדי צ'סטר ויצא לי, אני הוצאתי לו את אמבר באגדי. וואי, נמות עוד שנייה מהרעל. הופה, ברור שאני שחקן כוכב. קיפרנו אותו לרמה גאדג'ט, ואני אקנה את הגאדג'ט הזה. יאללה, מה יש עוד? למה זה מראה לי כאילו? חמוד, מה הם רוצים? טוב, חברים, זה היה הסרטון להיום. משיגים את קרו. בהתחלה זה היה ליון, אבל אח שלי התחרט לקרו.
תירשמו לערוץ ותיתנו בלייק, ועד אז יאללה ביי.